לא, איזה ימי מחלה. אני כרגע מקליט, עושה משהו בשביל החבר'ה. אני עצמאי, אין לי ימי מחלה. היום שאתה לא מרוויח. היום שאני, אם אני לא יכול, לא, אני יכול להגיע למשרד ולהיות שם. חבר'ה, אני שולח לכולכם מתנות לילדים. אם הוא לא נותן, הנה ההוכחה. הנה, הבאתי. אם הוא מוכר את זה בדרך. כן, אני נותן, הבטחתי ואני שולח, גם מוגיות, אין מה לעשות, אני לא אגיע. תתחלקו יפה עם, עם המתנות, אני לא אגיד מה זה כי אסור לפרסם. עם הבומבוניירות. והנחס שלי הוא ממשיך, אני רואה את אהרון מתרחק ממני עם האופנוע ואני נשאר פה עם האופנוע שלי. יכול להיות שהיום יש מישהו שיש לו, שיש לו טלפון עם אינטרנט, הוא יוכל לראות את הסרטון הזה. אני מעלה אותו ביוטיוב עוד מעט. יש בטח שם מישהו טכנולוג. אם יש למישהו עם אייפון עם אינטרנט, אז תראו, אז אני דש לכולכם. אהרון, נסיעה טובה. תודה. אני עד הפעם הבאה. פעם הבאה תקרא לי, אני אעזור. כן, פעם הבאה, תעזור לי להרים את האופנוע. ביי. סתם את זה. זה המצב.